אהלן. בסדר, שתורים את זה בסקייפ. וואו. איזה אמצעים היום, חביבי. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו מלך רוחי לום, בואי ראי פרי הגוף. ברוך אתה אדוננו, אלוהינו מלך רוחי לום, אשר קידשתי מבטן, וחוק בשעי רסום, וזצו אב חוסם באויס בריס קוידש, ההלכאי מספר זו אסעיל חי, חלכאי ניצירייני, ציבו צווי להציל את ידישי רייני משחס, למען בריס אשר סום בבשורייני, בוריך, אתו אדוינוי, כוי ראי סבריס. אמן. אלוהי ואלוהי אבוי סייני, קאיי מסיינת הזה לאובי ולאימוי, ויקור שמוי בישרוי. ינקב חיים בן הרב רבר ישלוימה, ישמחו ביוי צי חלוצו, וסוגי אימוי בפרי ויתנו קקוסים, ישמחו ויחו וימחו, וסוגי יוילדתך ונאמר, ואמר אולייך, נערך מסבוי ססס בדומוייך. בואי מרלוך בדומייך חיי, בואי מרלוך בדומייך חיי, ונאמר, זוכר לא אילום פריצוי, ורוציבו לאלף דויר, אשר קורס עשה עבור המשגוס אלי ישחוק, ועמידו יעקב לחוד בישראל בישראל אילום, ונאמר, ויומו לאברומס יצרוק בנוי בן שמוי נסיומים, כאשר ציבו אוי סוי אלוהים. אוי לאדוי נוי כיתוי, כאילו יוי לאום חסדוי. אוי לאדוי נוי כיתוי, כאילו יוי לאום חסדוי. ינקן חיים זה הקוטון, גודוי יהיה, כשיים שנכנס לבריס, כאן יקון נעס לטוירו, אלה חיפו, אלה מסים טויבים. Oh, my gosh.